טוב, אז כמו שהבטחנו לכם חברים וחברות, אנחנו הבטחנו לכם להעלות את אליעד עם השיר סקסי טיים. הוא כבר נמצא על קו הטלפון. אליעד מלכי, מה שלומך? הכל בסדר, לילה טוב, כבר לילה. הרבה פעמים דיברנו איתך כאן בשידור. נכון. האחרונה שדיברנו. ומאוד מאוד התגעגענו אליך. תגיד לי, אליעד. כן. כן, כן. תגיד לי, אתה, השיר האחרון שלך עשה הרבה ברשת. מה השיר הבא שאתה הולך להוציא? השיר הבא שלי נקרא בונבון, והוא הולך לצאת לקראת סוף אפריל. עכשיו, השיר הבא שלי הולך להיות, מהבחינה של הקליפ הוא הולך להיות הרבה יותר מעניין, כי זה בעצם הסוף של הטרילוגיה של 3 הקליפים, והוא הולך להיות מאוד מאוד מושקע עם הרבה מאוד אנשים, וזה באמת המקום, ונראה לי שזה גם הזמן להגיד שעדיין מחפשים ניצבים. אז אם מישהו רוצה ככה להשתתף, לבוא לרקוד, כל מי שרוצה מוזמן, רק צריך לתאם מול ההפקה או איתי מראש. יפה, תגידי, באיזה סגנון הולך להיות השיר שלך הבא, הקליפ הבא? הקליפ הבא הולך להיות אומנם עם אותה חברת הפקות שעבדתי איתה עד היום, שזה למון ארט. הקליפ הולך להיות בסגנון של קיץ, הוא ממש יוצא בתחילת הקיץ, סוף אפריל, תחילת מאי זה ממש רשמי תחילת הקיץ, והוא הולך להיות בסגנון של קיץ. יש הרבה שאומרים לי שזה די הולך להיות דומה לסינגל הראשון שלי, מאמי סונג, מהבחינה של הקליפ, אבל הרעיון יהיה משהו אחר לגמרי ויהיה מאוד מאוד שונה, וכדאי לצפות ולעקוב. תגיד לי, כשאתה מתכנן קליפ, איך אתה חושב על התלבושות, איך אתה חושב על איפה אתה תצלם על זה, מה זה, איך זה בא לך ככה? תספר לנו. יש לי מאחוריי חברה, חוץ מלמון ארט שעובדת איתי, יש מאחוריי הרבה מאוד אנשים שקוראים את התסריט שאני כותב, ודרך התסריט בעצם הם עוזרים לי לראות מה כן ייכנס, מה לא ייכנס, כי בדרך כלל אני כותב תסריט שהוא מאוד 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 גדול, ועם הרבה מאוד סצנות, ואז לאט לאט יורדות עוד ועוד סצנות. ובקשר לבגדים, אז עדיין תעמוד חברה של בגדי ים מאחוריי, וגם אני יכול לספר, שלא סיפרתי את זה כמעט באף מקום, שהפעם אני מקבל עיצובים ייחודיים של בגדים עם מעצב שקוראים לו אסף טסלר, שהוא זה שעיצב לי את הבגדי האור שראיתם בקליפ של הסקסי טיים. הפעם זה הולך להיות קצת יותר מופרע. יפה, אז אנחנו כמובן מחכים שיצא הקליפ, אנחנו נשדר אותו כמובן כאן ברדיו, נראה לצופים שלנו ולמאזינים, ואנחנו בינתיים נסתפק בשיר שלך ששיגע את כל המדינה, סקסי טיים, סבבה? בסדר. תגידי, אליעד, מה אתה התחפשת בפורים? אני האמת לא התחפשתי, לא יצא להתחפש השנה, חוץ מבום הראשון של פורים, הופעתי בחתונה, והחתונה הייתה מאוד מיוחדת, זו הייתה חתונה של תחפושות, אתה להתחפש לבטמן, הקלה התחפשה לוונדר וומן, וככה התחתנו. ואני איכשהו הייתי צריך להתחבא בתוך הקהל כדי שלא יראו אותי לפני שאני שר, כי זה בעצם הייתה הפתעה של החברים של החתן, והתחפשתי למשהו כזה עם נוצות, אני לא יודע, ישר נכנסתי ללביש אותי בתחפושות כדי שהוא לא איזה, כמו אפרוח כזה. אז מצחיק, תחפושות, חתונה של תחפושות זה בהחלט מצחיק. מגניב יאללה, תגיד לי, אליעד, מה אתה עושה עכשיו בשעות האלה? אתה הולך לישון או אתה יוצא עכשיו לבלות? לא, אני הולך לישון, הייתי עד עכשיו באולפן. ככה עברנו על תיקונים אחרונים לשיר של בונבון, הוא נכנס למאסטרינג, ואני מחכה לשמוע את התוצאה הסופית. אני יכול להגיד גם שבונבון יהיה שונה מסקסי טיים וממאמי סונג בסגנון שלו. הפעם אני עוזב את הפופ, ואני די חותר לכיוון של דנס ישראלי. דנס ישראלי עם כל מיני כלים שעד היום אני לא השתמשתי בהם בשירים שלי, וזה נראה לי מה שיהפוך את זה למעניין, כי כל השיר בעצם יהיה בסגנון מאוד קיץ. אנחנו מאמינים שכל מה שאתה תוציא וכל מה שאתה תעשה זה יהפוך ללהיט ישר, כי אתה כוכב. תודה רבה. ואנחנו נשמע עכשיו את השיר שלך, סקסי טיים, שיר שכולם ככה מצפים ובצק. תודה רבה לך, אליעד. תודה רבה, פורים שמח, לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי. טוב, אז הנה אליעד מלכי עם השיר סקסי טיים, השיר ששיגע את כל המדינה, גם אצלנו כאן ברדיו ולחדש. יאללה, בואו נשמע, יאללה, סקסי.